שאדם מאבד את הטעם מתייאש מכוחות של עצמו. עליו לפנות לשמיים, יש שם מי שמקשיב רק לו. ואז מבלי לדעת כלום אדם מקבל מענה, רצונות חדשים, מילוי וקידום, תקוות לעתיד טוב ושונה. אחר כך הוא שוב נופל, שוב מתחיל לצעוק ולסנוא, מרגיש רגנות מחומר מרוח, בקושי סוחף את עצמו. כל השערים ננעלו חוץ משערת מאחור, ערכו הדרך מחופשי במסתרים נפלי נפשי. והוא נופל כבר בלי חומר דלק, הכל ריקני וזר, גם בעבודה, גם בתוך הבית, מרגיש מבפנים שום דבר. לפעמים מעדיף את החומר, לפעמים את הרוח, אבל גרוע מכל כלום, רק רוצה לדוח, רק רוצה להתרסק וליפול. ועוברים חודשים של טוב ורע, בלבול רק גובר וחונק, עד שאין כבר מוצא מתוך הפיצה, הוא קם ובוכה וצומק. כל השערים ננעלו חוץ משער הדמעות, דרכו הדרך לחופשי במסתרים תבכה נפשי. וזה לא בכי מרפו לי עדיין, פשוט האדם כבר מבין שלבד אי אפשר, צריך מינימום שניים. כך התגלה אלוקים, ואז הוא בונה לו כתר, כי זאת מטרה עליונה. הוא מתחיל להבין שהכל תלוי רק בו ובחברה הנכונה. מצד אחד זוכה לכתר, מצד שני לשפלות של עצמו. אין כלום בעולם הזה, רק הבורא. אדם מאמין לכל דבר שרע לו, שימו איתנו. כל השערים ננעלו חוץ משער הדמעות, דרכו הדרך לחופשי המסתורים תבכה נפשי. כל תודה רבה לרב שלי.